המוסף לספרות כאן ברשת א', מקלחת של חושך וסיפורים נוספים, ספר חדש של מתי שמואלוף, שראה אור בהוצאת כנרת זמורה ביטן. שלום מתי. שלום רב. מזל טוב קודם כל. תודה רבה. בפעם הקודמת הרחתי אותך כאן עם ספר שירים שלך, שנקרא אסון מתחיל בארוחת עסקים. נכון. וישבנו כאן ודיברנו, ואתה אמרת שלא תכתוב יותר ספרי שירה. נכון. תכף נראה אם זה מחזיק. ומאז קרו הרבה דברים, גם כאן במדינה וגם בחייך האישיים. עברת לברלין, נכון? נכון, אני קורא לזה מגורים על ה... אני כל לילה רץ במנהרות בין תל אביב לברלין, בין ישראל לגרמניה. אני לא רואה את עצמי רק שם, או אני כבר פעמיים הייתי בישראל מאז שעברתי, אז אני כרגע מאגר. מאגר. מאגר סלש פליט סלש... אז נדבר על זה, כי כל הדברים קשורים אצלך איכשהו לפוליטיקה ולעניינים כאלה, זה גם מופיע בספר, בפרק האחרון, ותכף נדבר קצת על מה שיש שם על ברלין. מה עם עניין השירה? אז אמרת, אני לא אכתוב שירה, ונדמה לי שזה היה מיוש פוליטי שכזה, נכון? אם אני זוכרת נכון, תקן אותי אם לא. זה גם, אני לא אומר שזה לא, אני חושב שהייאוש הוא גם חדר לכתיבה, וגם, אבל גם סוג של מיצוי, ו... וגם לאט לאט נהיה לי יותר ויותר ביטחון בתחום של הפרוזה והסיפורים הקצרים, ומצאתי גם הוצאה, ואז התחלתי להבין שזה לא במקרה המעבר, אלא שאני באמת צריך להתמסר אליו, ואני לא יכול לרקוד בשתי חתונות. והתמסרת לספר, לפרוזה. אז אחד הסיפורים המעניינים בספר, ויש כאן באמת סיפורים מפתיעים. ואז כתבתי ספר שירה נוסף, נכון. אז יפה, אוקיי, אז כן היה ספר נוסף, אז בסדר, אז גילוי נאות, כן, נכתב עוד ספר. כן, הצאתי ספר דיגיטלי שהייתי בברלין, שקראתי לו פרידה בברלין, וזה פשוט הפרוול שלי, להתראות מעולם השירה, שלא יכולתי שאני אשאר רק משורר של שירים חברתיים, פוליטיים, אזרחיים, זוהמים, כאלו ואחרים, רציתי גם שיהיה שירי אהבה, ואפילו איזה טיפה מההיכרות שלי מברלין, אבל מאז באמת לא כתבתי שירים חדשים, ואם אני כותב טיוטות, אני אפילו לא שומר אותם בקובץ מה שאתי עושה פעם, אני פשוט שם אותם בפייסבוק, ואני כבר לא חושב על קונספטים. פעם הייתי חיים, זה כל הזמן אתה חושב מה הקונספט הבא. אז טוב, ימים יגידו. כן. זה גם טוב אם תוציא ספר ש... בכל זאת, ואתה יודע, תחליט שאתה משתנה, אנחנו לא ננטור לחתינה. אחד הסיפורים המעניינים בספר, במקלחת של חושך, נקרא יתדות ללא אוהל. ויתדות ללא אוהל הוא סיפור שבעצם קצת מכניס אותנו לעולם הכתיבה שלך. קצת מספר לנו עליך כסופר. וזה לונה פארק די מסוכן, ככה מה שקורה שם בתוך הראש. אני חושב שכתיבה צריכה להיות במקום מסוכן, וגם שאני נמצא בו, אני צריך להרגיש את הסכנה הזאת ולהעביר אותה הלאה. לא תמיד זה עובד, לפעמים שזה עובד, אני בעצמי מבועד, שערכתי את הספר הזה, לא היה לי, בניגוד נגיד, לא נהניתי לקרוא את הספר הזה מספר, הרבה פעמים, הוא הקשה עליי, הוא מטריד אותי, תמיד אני אומר לעצמי, אני הרי כתבתי את זה, אני אמור להיות מחוסן, יש לי את הטיפת הרעל הזאת שאני שמתי פה בכל סיפור בתוך הגוף, אבל לא, אני לא מחוסן, וזה לערוך את זה ולקרוא את זה מההתחלה עד הסוף, מתישהו אחד הסיפורים כאילו יגרום לי, אני יטריד אותי וישגע אותי, אני אגיד את מרוא, אילו די, כאילו, שמישהו אחר יקרא את זה, די, ישחרר את זה כבר, אני לא רוצה לקרוא את זה, אבל יש... זה מסורת של שאני לוקח מאנשים שאני אוהב, שהם שקשה להסתכל ביצירות שלהם, אם זה בקולנוע דיוויד לינץ' ואחרים. למה בעצם קשה לך להסתכל? למה אתה אומר ככה, הסיפור הזה יבלע אותי? מה? יש פה למשל הרבה עיסוק במוות, שאנשים מתים, שבעצם הם מתים חיים כאלה. למשל הסיפור השני, מקלחת של חושך, שעל שמו הספר קרוי, יש שם בחורה שכבר לא נמצאת, היא איפשהו על התקרה, יש שם ילדה. טיפות של מים, כן, ילדה. טיפות של מים מטפטפות ממנה ומחבות את נרות הנשמה שאימא שלה הדליקה, והיא באה חשבון עם שני האחים שלה, ועם האימא, ועם כולם, והיא נוכחת שם כל הזמן. דברים כאלה בולים אותך? זאת אומרת, החיים מתים האלה, או מה בולה אותך שם כשאתה קורא את הסיפורים? מי שרואה אותה מת.
היא באה להרוג את אמא שלה. היא באמוק, היא לא מסוגלת להבין את התוצאות של המעשים שלה. כמו הרקולס, שהוא באמוק הרג את אשתו ואת הילדים שלו. אז אתה צריך להיות בצד שלה ובצד של האמא, ואתה בוכה עם שניהם, כאילו, ועם האחים שלה, כאילו, ו... אני כל חושב על הספר הזה מוקדש לאמא שלי, ובזכותה אני גם יכולתי לכתוב אותו, כי היא שחררה אותי באיזושהי דרך, את הזמן לכתוב, כאילו, בדרך מסוימת. נתנה לי את התמיכה המלאה שרציתי, וכל פעם אני חושב על מה יקרה שהיא תקרא את זה, ואני בעצמי תקרא את השורה הראשונה, תגידו אותו, זה לא בשבילי, מה, תעזוב אותי, כאילו. כאילו, ואת אני צריך להמשיך הלאה, אין שורה ראשונה, אתה צריך להמשיך, כאילו, מה, מה, מה. ובכל זאת. אז זה רחוק מהמשפחה שלי במובן מסוים, אבל אני עדיין רוצה לשרוב כל משפחה שלי, אבל זה לא ביוגרפי, כלומר, אני לא חושב שראיתי אי פעם רוחות רפאים, ולא... איזושהי דרך לדבר, איזושהי... בהתחלה קרה במקרה שהיד שלי כתבה על רוחות, כאילו שכתבתי את הייתי קבורה שנפגשנו, שזכה במומלצים תחרות סיפור הקצר של הארץ 2011, ולאט לאט התחלתי להבין שזאת המשימה שלי, כלומר, זה מה שהיד שלי רוצה, וזה לא, לא במקרה, וזה לא... זה טריק כאילו תלולית של פרוזה וז'אנר, וזה, וזה קו מוביל כזה ש... שאני הולך, ורק שבסוף עכשיו שאני עובד קצת על הקובץ השני, פתאום הגעתי לבשבי זינגר וקראתי את, ה... את מה שהוא אמר בפרס הנובל, והוא דיבר על ארוחות רפאים ויידיש, וזה היה פשוט בול. פתאום הבנת שאתה מתחבר לאיזה מסורת כזאת. כן, כאילו, נכון. שאולי הייתי עוד מעט בתוך ישראל, ולכן כאילו יותר קל לי לדבר על אנשים המתים האלה, אבל אני לא יודע, אני אישית, דווקא שאמרת לי, כאילו, את הכל פוליטי אצלך, אני דווקא חשבתי שהספר הזה, הוא לא מתמיין כל כך להבין, כאילו, אם אנשים לא מכירים אותי, הם לא ידעו מה... מה הוא אומר, כאילו, גם אני עצמי, נגיד הסיפור ראשון, מה הוא אומר, אני עצמי שואל את עצמי, מה הוא אומר פוליטית, אז כאילו, ואני לא מצליח עכשיו, ברור שאני גם כמובן שכתבתי את זה, אז אני לא מצליח להבין, כאילו, אין זה סיפור אדם המזרחי, אין זה סיפור, לא יודע מה, שמאלני, אין זה, לא יודע, אין לי... פורטונה לא גרה במקומה 23, הסיפור הראשון, ששם יש לנו איזה שומר בבית מלון, באלת, שמתחיל לראות, יש שם דמויות של מהמרים, שככה מנסים להרחיק אותם מהמלון, כדי שלא יעוררו פרובוקציות, והוא שם איזה דמות אחת של מהמר, נכנסת לו לתוך החיים ולא מורפה, ובאיזשהו שלב לא ברור אם היא אמיתית, או זאת הזיה, ומתחיל שם ממש סיפור פרוע כזה. זה הסיפור שבגללו קיבלתי את ה... שהוא בגללו יגאל שוורץ, העורך של הספר, האחראי, אז הוא הכתים אותי, הוא אמר לי, כבר קראתי כזה סיפור, וזה... מה זה שמח אותי? כי זה בעצם חלום סיוט יותר נכון. אתה חייתי איתו הרבה, ופתאום איכשהו צריכתי להפ... איכשהו הפוך לאיזשהו משהו, אמרתי, מישהו יבין את זה רק... הרי זה... לעצמי אני לא מצליח כאילו לפענח את הפרשנות, את ההקשר הצער, בכלל יש לי יותר ידע על ההקשרים שאני פועל בתוכן. אז זה מעניין, כי באמת, אז אני חוזרת להתעדות ללא, לסיפור הזה מאוד עניין אותי, כי הוא בעצם באמת קצת מכניס אותנו לתהליך הכתיבה שלך, לראש שלך, והסיפורים האלה מאוד מפתיעים, הם לוקחים למקומות יוצאי דופן, אתה חושב בצורה מאוד לא שטנצית, מאוד לא אופיינית, ובסיפור הזה באמת הוא מתחיל מהמספר שלא יכול לכתוב בלי קפה, אולי אני אתן לך לקרוא את הפסקה הראשונה. יתדות ללא אוהל. בלי קפה אני לא יכול לכתוב. אני יורד לרחוב להביא לעצמי קרטון קטן של חלב. והילדים האלו זורקים אחד על השני מוטות ברזל. באמת. מוטות ברזל כאלו, כמו יתדות. והם צוחקים כאילו זה מצחיק. אבל אותי זה לא מצחיק. כשהתקרבתי שמעתי שהם יהודים. אני מריח את הזיעה שלי. נזכר ששכחתי לשים דורדורנט. כי עוד מעט אני עוזב את העיר ונוסע רחוק, והכל כבר ארוז בתוך הסבלט שלי. ברחוב שדרות ירושלים 85, קומה שלישית. לא יודע למה אני ניגל מהריח שאלוהים נתן לי. הילדים האלו רואים אותי מתקרב ועוצרים את המשחק שלהם. יש מתח. אני הולך לאט יותר. מנסה להבין את העלילה. לאיפה אני צריך להכתב, ואיך אני צריך לכתוב את צעדיי. אז זאת ההתחלה של הסיפור, ואולי אמרתי פוליטי, גם כי בעיקר זכרתי את השירים שלך, אבל גם כי למשל הסיפור הזה, שמתרחש ביפו, הוא לא היחיד, יש פה המון פוליטיקה. יש פה שאלות של זהות כאלה, בעיניי לפחות, של ערבים ויהודים ופחדים וטשטוש גבולות, ולמה בעצם יש הבדל, וזה נכנס פה מאוד חזק. אבל זה לא ריאליסטי מצד שני. את לא יכולה להגיד שזה נכתב באלגוריה של א' ב' או עמוס עוז או
כל מי שכותב עד היום את ההמשך של האלגוריות של הסיפור האפי הגדול, זה בסוד סיפור שהוא, שלכאורה הוא נטוע במציאות מסוימת, אבל הוא באותו זמן הוא גם מפר את כל ההגיונות של המציאות הזאת, ויש בו, הוא בעצם מחולק לכמה צורות, של, כמה וריאציות על אותו, על אותו סיפור, שפעם אתה רואה את הצד ההוא ואת הצד ההוא, כמה תשובות לשאלות הגדולות האלו, כן? נכון. וגם גרתי ביפו באותה תקופה, זה, כי זה מאוד, זה היה מאוד, אני נדדתי, אני הייתי, אני חיפאי שגר בתל אביב רוב חייו, אבל אחרי שהוכתמתי לכתוב את הספר, איכשהו נשאפתי למסע לדודים, שגם באור גרתי ביפו, בחיפה וברלין, וחזרתי ישראל ונסעתי שוב, ואז פשוט דברים שאפילו נכתבו לפני כן ורק חשבו עליהם, פתאום הפכו להיות נוכחים בכתיבה, וזה טוב לסופר, אני חושב, לזוז. אני נשבעתי לפסיכולוג שלי שאני לא אעזוב את ה... תמיד אמר לי, אתה כל מיני מזוז מדירה לדירה, אתה אף פעם אין לך חוסר מנוחה בסיסי, אתה צריך לנוח, ופתאום אני שנים נחתי, ואז פתאום חזרתי לחוסר נחת הזה, מזוז כל הזמן. וכן, והערים נכנסות לתוך הסיפורים, תכף נדבר גם על ברלין, אתה כותב כאן בהמשך הסיפור, למי יש חשק בכלל לכתוב על בגידות, ויותר גרוע לקרוא על בגידות? בשביל מה לדבר על בינו ובינה? עדיף לכתוב דברים יותר רחבים. אני אכתוב על הפוליטיקה של החתרנים. ראשית, אנו חייבים מבנה של קבוצה חתרנית. בואי נגיד משוררים חתרנים, אבל עדיף משוררות, כי פרוזה צריכה גיבורה אחת. וככה זה ממשיך. אז באמת... זה מתרחש ביפו, ואני קצת דיברתי על כל העניינים הפוליטיים. כשמדפדפים לסוף הספר, מגיעים לברלין. ובברלין יש כאן תיאור של כל מיני דמויות שפגשת. סיפורים מאוד מעניינים. אחד הסיפורים, זה סיפור על מיכל, נדמה לי, שאתה פוגש אותה ומסבירה לך מה היא ברלין בשבילה. אני משערת שאלה הסיפורים האחרונים שנכתבו כבר שם. כן. אבל הם נכתבו בהתחלה, היה לנו הרבה זמן לערוך אותם ולחשוב עליהם, ו... הספר הזה קוצר הוא שליש מהגודל שלו, כך שבוא נאמר שהמון המון דברים יצאו החוצה, והמון שכבות גם, והמון זנבות אחרים של הסיפור הזה, במיוחד גם שעוד היו, היו עוד כמה, ופשוט עם העבודה הנפלאה של תמר ביאליק, באימיילים, ופשוט היא פשוט הבינה את הספר, לטעמי, הלכתי איתה עד הסוף. אני אף פעם לא מחובר למילים, מצידי... לשחרר כדי להגיע למימד הנכון ולא להיות מגלומן. וזה מעניין, כי זה בעצם, כשהולכים מהתחלת הספר לסוף הספר ובסוף מגיעים לברלין, אז בעצם מין, סיפרת על הדירות שאתה עובר, זה מין יומן מסע של תקופה מאוד ארוכה שלך, נכנסים לכאן המון דברים. כאילו, יפו נורא שונה מברלין, למשל, כאילו, יש כן. דיסוננס. בעיניי, כשקראתי את זה, מאוד הרגשתי את זה, כן. אמרתי, טוב, עכשיו זה ברלין, כאילו. אז זה הרגיש לי כמו איזה תיעוד של תקופה, מלאה בהמון המון דברים שקורים ומתרחשים, והמון אנשים שנכנסים ויוצאים, והמון חלומות והמון טיוטים, ובסוף מגיעה ברלין, ולא יודעת, זה משהו אחר, לא יודעת, אולי אני טועה. אני גם שואל את עצמי, אני לא בטוח, כי אני שואל את עצמי אם אתה יודע, תוך נגיד חצי שנה שנכתב החלק השלישי או יותר, בעריכה גם, האם אני באמת יכול לספוג משהו חדש ולהרחיב את הגבולות של השפה והדימויים? מבחינת הכלים בטוח שכן, כי משהו בשלג הזה, אני חושב שהרגשתי שקרו משהו לגיבורים פתאום שמצאו את עצמם תחת עיר מחוסת שלג. במשהו באגירה שלמדתי על מאגרים חדשים, מגלויות אחרות, אירופאיות, ערביות וכאלו. ומאגרים הישראלים גם. מבטק שני, אני כזה... עדיין כאילו, הנה האיש הזה שקפץ הנער השחור, הוא עדיין... שמדבר מהמתים, אז הוא עדיין חוזר לסיפור ראשון. צודקת שיש פה איזה כרונולוגיה, אבל שנוצרו שתי נובלות בסוף פתאום. פתאום נובלות. פתאום זה... פתאום עברנו את ה-10 עמודים, והיה אפשר להמשיך, והיא עודדה אותי, והגענו למקומות שהם הכי חדשים בחייתי. שקראת הסיפור האחרון, הוא אמר, מה קורה שם? תשמע, לא יודעת, חשבתי עליך, אז אתה מגיע לברלין, עוזב את ישראל, אתה מזכיר כאן שוב, כאילו, אתה אומר, זה לא פוליטי, אני מצטטת, אתה מבין, פעם חשבתי שהכל שחור ולבן. ישראל ראה בגלל הכיבוש, גרמניה טובה בגלל המקום שהיא נותנת למאגרות כמוני, אבל...
הכל השתנה. אני מבינה גרמנית. אני רואה איך בוחנים אותי כשאני מדברת גרמנית. אני מבינה יותר ויותר שלעולם לא אוכל להשתייך. כל עוד יזהו איזו טעות קטנה. ותמיד ישאלו אותי, מאיפה את? כאותו מאפיין של זיהוי. הם מזהים אותי ומראים לי שהם מזהים אותי. אני לעולם לא אהיה כמוהם. אתה לא שואל גרמני מאיפה הוא. אז חשבתי על זה, על התחושה הזאת של הגירה, שלא הייתה קודם בכתיבה שלך, על המבט מהצד על ישראל. דווקא הדברים האלה מאוד עניינו אותי, ומצאתי אותם בתוכו. כן, אבל גם בשירה כתבתי, גרתי למדינה לא נכונה, או כל... דיברתי על שעות של גלות, אבל... ספציפית בסיפור הזה שהוא קיבלתי באחד מהשיחות שלי עם נבית בראל, שהיא חברה מאוד טובה, והיא אמרה לי, תכתוב כמו שאתה מדבר. זה היה פתאום סיפור כזה שאמרתי, אני חייב לספר כמו שאני מדבר, מה קורה בלי... לא הייתי, פתאום, מה שקרה לי בברלין זה שבניגוד החלק הראשון, שהוא היה יותר ממש בניתי עלילות וליטשתי אותם, פה אנשים הביאו לי סיפורים, ויותר פשוט הייתי כתבן, אבל... הסיפורים היו דברים שהיממו אותי, אבל אני חושב שגם היה ממד, את בחרת את הסיפור הריאליסטי, כאילו שהוא, אבל יש גם המון דברים שהם לא, מה זה הנער השחור, כאילו מה, קופץ הנער השחור, או האיש שחי מתחת לשלג כמו הרבי עקיבא ושותה מי קרח ואוכל לג'ינג'ר מתחת לבר של השטן, או... ואחרי זה גם דווקא התחלתי לכתוב טור קצת אצל ציפר בתרבות הספרות. בארץ. בארץ, אז ישראלי בברלין, אז יכולתי גם לתת להם ביטוי, וראיתי שיש להם פשוט מקום. אבל בספר יש לך את ה... זה לא טור, זה מקום שאתה יכול לערוך ולחשוב על... ביחס לדברים אחרים, ואיפה הוא עומד, ולסדר אותם, ולכן אני מרוצה מהם, ו... אז כן, יש לך איזו תחושה של המשכיות, זאת אומרת, ההפרדה הזאת שאני עשיתי בין כן, יפו, חיפה, כן, ברלין, כן. היא לא עובדת. כן, קודם כל יש את הקו המוביל של משהו, כאילו איזשהו קו חייב להטריד אותך מתישהו. מישהו מהמתים האלו, כמו שפעם דיוויד ווסטר כותב, כתב את הספר שלו על הרעיונות עם האנשים הניתבים ביותר, משהו באנשים האלה, מישהו יטריד אותך. מישהו מהם לא ייתן לך לנוח. אתה... היום הלכתי בסנטר, ותתתי על האישה הזאת בסנטר, זוכר את הסיפור שהוא... כן. שהיא נזכרת בתקופה שהיא עבדה בזנות והשתחררה מזה ומגיעה לתל אביב ופשוט אני הולך ואני אומר, או, כאילו, כתבתי על המקום הזה אבל לא הייתי שם כבר הרבה זמן וכתבתי אותו מהזיכרון וזה חזר אליי, פתאום אמרתי, אוי, פה היא איבדה את הילד שלה, כאילו, פה בדיוק אני הסתכלתי, כאילו ומישהו מהם יטריד אותך זה הקו האחד, והקו השני הוא שיקרו דברים שהם לא שהמציאות היא זה משהו שלמדתי מפיליפ קיידיק. המציאות היא עדיין אותה מציאות מה שאני מדבר איתך, אבל יכול להיות שיש פה מישהו מאחורי שאת לא רואה אותה, ואני רואה אותה. זה גם סכיזופרני או פסיכוטי, אבל זה מקום של ספרות היא רואה דברים שהם מתקיימים בעוד כמה שכבות על המציאות, שאנחנו לא יכולים לדבר עליהם, והם קיימים. אז יש כאן המון בספר, הם נורא מעניינים, תשמע, כן. אז אני בחרתי כל מיני דברים שככה עניינו אותי מסיפורים, אולי אני אתן לך לסיים, כן. ככה בצורה ספונטנית לבחור איזה קטע מתוך משהו שאתה רוצה להקריא. אני הולך עומד להקריא מתוך סיפור שנקרא מגלומניה לחלשים, האפולוגיה של אקסנטיפי כמסע של ציוצים, שזה בעצם סופר שכותב בטוויטר על סיפור שהוא כותב, שהוא כותב בעצם סיפור על אשתו של סוקרטס, שברוב ההיסטוריה תפסו אותה כמרשעת, ואני כתבתי את המונולוג שלה כאיזה סוג של קריאה מחודשת של כל האפולוגיה של פלטון, כל הימים האחרונים של סוקרטס, הפילוסוף הגדול של אתונה ויוון של השמאה החמישית לפני הספירה, לפני 2500 שנה. אז בעצם יש טוויטר של ימינו וגם את הסיפור, אנחנו נקרא את הפתיחה ונראה לאן זה עולה. אז בטוויטר זה הציוץ של הסופר. בהזכרה לאמא שלי, כועס על אבא שלי שהבריז. אני כותב סיפור שבו אמא שלי אשתו הנוקמת של סוקרטס. חייר הקריטון האהובי היקר, גם הדמיון הפרוע ביותר לא יוכל לדמיין את מה שאני רואה סביבי כעת. ובכל זאת עצרתי את הכל, רק בכדי להיפרד ממך. היית נדיב כלפיי, ובכל זאת לא השארת לי מקום לפעול בתוך כל מה שקרה. בינינו, אתה די הגזמת. ועכשיו, בתור אב לבני האהוב ביותר, אני מעניקה לך כרטיס כניסה למאומות ליבי ביום האחרון שלי בעולם הרצחני הזה. מתי שמואלוף, מתוך מקלחת של חושך וסיפורים נוספים בהוצאת כנרת זמורה ביטן. תודה רבה על הספר ועל השיחה הזאת שהצלחנו ככה לגנוב בביקור שלך. תודה רבה. תודה רבה לך.